אבל אז אני אומר לך, תגידי לי, אם את באמת עושה את כל מה שאת יכולה בשביל לעשות הדוחות? לא. ואם אנחנו נבדוק, אנחנו נראה שאת עושה מאמץ ברמה של 49%, לא ברמה של... לא יותר מ-49%, כאילו איך נדע כמה את רוצה? לפי כמה שאת עושה. ואז מזה אנחנו, כאילו, לפי כמות המשאבים שאת מקדישה, לפי זה נדע כמה את רוצה, ואז נדע מה את באמת רוצה, ואז את תהיה מרוצה. נכון שלא בשלמות, כי אני גם בחלק מסוים כן רוצה לעשות את הדוחות, נכון? אבל אף על פי כן, בסך הכל הסופי, אני אהיה מרוצה, כי אני יותר לא רוצה לעשות את הדוחות. מבינה את הכוונה? עכשיו, מה גורם לכך שאת יותר תרצי לא לעשות את הדוחות? ועדיין תחשבי שאת יותר רוצה כן לעשות את הדוחות, מה גורם לכך? אז אפשר להגיד אמונות, שאת לא אמיתית עם עצמך, שאת לא מודעת לעצמך, שאת לא... מבינה? ומה גורם לכך שלא... שיש לי... פשוט יש לך חוסר מודעות. יש לך חוסר מודעות, את לא יודעת להגיד. זה משפט, מה... דבר חיצונית, ממה שנראה לי שאני אמורה לרצות. חוסר מודעות, לא קשור. לא, זה לא השאלה, השאלה הייתה אחרת. אתה טוען, אפילו מראה לי, נגיד אפשר לראות את זה, שאני יותר רוצה לא לעשות את הדוחות, מאשר כן לעשות את הדוחות. ולכאורה לפי זה הייתי צריכה לשמח מזה שאני לא עושה אותם, כי אני יותר רוצה לא לעשות אותם. אז השאלה נשאלת היא, אם באמת בתת מודע שלי אני יותר רוצה לא לעשות, אז למה אני חושבת שאני כן רוצה לעשות? לא, למה אני חושבת שאני רוצה זה בסדר, אבל למה אני חושבת שאני רוצה יותר מאשר לא רוצה? אני לא ישרה עם עצמך. תשובה, כי את לא מודעת לעצמך, את לא ישרה לעצמך, את לא מודעת לעצמך, ולא מודעת. ולמה? את מאמינה, באה לך מחשבה בראש, אומרת לך, תקשיבי, את מאוד רוצה לעשות את הדוחות. שנייה, חכי. לא, את קופצת קדימה, אין לך סדר, את צריכה סדר, יש לך הפרעות קשב וריכוז, אנחנו צריכים לעבוד מסוים. אבל לא רק לך, יש לכולם, זה בסדר. אני מסביר עוד פעם, קודם כל תביא לי, לא לקפוץ דבר דבר. באה לך מחשבה... אני חושב שהיא דווקא אינה מקשיבה למחשבות שלה. למחשבות הלא נכונות, זאת בדיוק הבעיה. באה לך מחשבה שאומרת לך, תראי, את ממש רוצה לעשות את הדוחות האלה, למה את לא עושה אותם? עכשיו, אם את לא בודקת את המחשבה הזו, זאת אומרת, וואלה, יזוים ללא אני, למה אני לא עושה את הדוחות? אבל אם את בודקת את המחשבה, את אומרת, מה פתאום? אבל אני יותר רוצה לא לעשות. זכותי לשנות את הרצון שלי ולעשות, אבל לא זכותי גם לא לעשות וגם להגיד שאני יותר רוצה לעשות. גם כשאתה יכול, אתה לא עושה, וגם אתה אומר שאתה יותר רוצה לעשות? כאילו, כשיש לך בחירה חופשית, מהצד שלך, אתה חווה שאתה לא באמת רוצה, ואת אומר, אני רוצה יותר מאשר ההיפוך. כאילו, אתה באמת עושה וזה? לא. זאת אומרת, שאתה לא באמת רוצה. אז למה אתה אומר שאתה רוצה יותר? עכשיו אני חדד, ולמה יש לכם אמונות? ולמה זה משתבש המנגנון? עכשיו, כל תשובה שאני אתן, היא לא תספק, כי אני בעצם אסביר לה שיבוש אחר של המנגנון. ולמה זה עצמו משתבש? בסוף נחזור לראשון בשרשרת. אבל למה משתבש המנגנון? כי את לא מסוגלת להכיל את שני הצדדים. את מבחינתך בראש, קשה לך להבין שאת גם רוצה וגם לא רוצה. עכשיו, אם היית מוכנה להכיר בכך שאת גם רוצה וגם לא רוצה, היית אומרת, נכון, אני גם רוצה, גם לא רוצה, ואז את אומרת, טוב, את זה אני רוצה כך, את זה אני רוצה כך, אין בעיה. כתוב שאם אתה מנסה להדחיק את אחד מהצדדים, אז הוא מתלבש לך על הצד השני. זאת אומרת, אם את לא מוכנה להודות שאת לא רוצה, אז בסוף את תחשבי שאת רוצה הרבה מעבר למה שאת רוצה. הבנו את הכוונה? כאילו, אם את לא מסוגלת לעמוד מול המראה ולהגיד שאני לא באמת רוצה לעשות את הדוחות האלה, זאת האמת. אבל האמת זה די ברור. ויותר מזה, לא, ואני חדר יותר מזה, אם את לא מסוגלת לעמוד מול המראה ולהגיד אני יותר, לא רק שאני לא רוצה לעשות את הדוחות, לא רק את הרגע, לא רק שאני לא רוצה לעשות את הדוחות האלה, אני אפילו יותר לא רוצה לעשות את זה. אם את לא מסוגלת להגיד את זה, אז למה את לא מסוגלת להגיד את זה? כי זה יגרום לך להרגיש רע, כי מה, אני בקונפליקט, מה, אני לא יודעת מה אני רוצה? למה, אני חושב שאני... אוקיי. ולמה את זה לא מסוגלת להגיד? התנגדויות, נכנסים משהו. כזה, איזושה אמונה יותר פנימית. עכשיו, הרעיון הוא שאם את לא מסוגלת לתת מקום לשני הצדדים בתוכך, אז הם מתערבבים בפרופורציות שלהם. זאת אומרת, אז בא המקום שאומר, את רוצה לעשות את הדוחות, ואומר, מה פתאום, אני רוצה לעשות את הדוחות, למה? אם היית נותנת לו את המקום הקטן שלו, את רוצה לעשות את הדוחות 49%. ו-51%... כל יום זה גודל. הבטוחה. כן. כי יום יום, אבל תראה, תשאיר את הדוחות האלה.
בדיוק בדקה 99 פסיק שלו. פה, מתפטרת. נכון, גם שעות. גם אופציה. או עושה את הדוחות פחות טוב. למרות שאחת מהסיבות שהיא לא עושה את הדוחות, זה בגלל שהיא חושבת שזה לא מספיק דחוף, לדוגמה. את לא באמת רוצה לעשות. הרעיון הוא פשוט. היא גם לא רוצה באמת לעשות את הדוחות. הכי פשוט. היא רוצה להרגיש טוב, וזה יכול להיות הפרנסה. ובגלל זה היא לא מספיק רוצה לעשות את הדוחות. ולמה? כי היא גם לא באמת רוצה להרגיש טוב. היא אומרת, מה זה משנה אם להרגיש טוב או מה? בגלל שזה לא משנה אם להרגיש טוב או רע, אז זה גם לא כל כך משנה מה אני אעשה כדי להרגיש טוב. לכן גם אין לה כל כך מוטיבציה לעשות, אבל מצד שני היא כן רוצה להרגיש טוב, וכדי להרגיש טוב צריך זה, אז היא כן רוצה. הרעיון בסופו של דבר הוא פשוט. תצמד לאמת, לא תסתבך יותר מדי. זה הרעיון. עכשיו בוא נחזור לנקודת ההתחלה. איך לעשות סדר במחשבות או מה שזה לא יהיה. תעשה את ה-100% שלך. האם אתה באמת עושה את ה-100% שלך? עכשיו אם בן אדם מנסה לעשות את ה-100% שלו ולא מצליח, הוא בכל מקרה לא בעיה. כי אז הוא מבין שהוא עושה, כי אז הוא מסתנחרן עם המציאות. אם הוא אומר, אני מעכשיו עושה את ה-100% שלי, אז ממה שאני לא יכול לעשות, אין לי שאלה כאן לא יכול לעשות, מצד מה שאני כן יכול לעשות, אני עושה את ה-100% שלי, וזה נגמר הדיון. כי מצד שאתה עשית את מה שרצית ולא יכולת להשיג, התייאשת. מצד שאתה לא יכול, גם התייאשת. הרב אתה עושה, הרב, המסר הוא פשוט. תבדוק עד כמה אתה עושה את מה שאתה כן יכול לעשות. ואם אתה לא בטוח, אם היד על הלב, שאתה עושה את כל מה שאתה יכול לעשות, זה בדיוק הוכחה לכך שאתה לא עושה את כל מה שאתה יכול לעשות. אפשר. זה הוכחה שאתה לא חושב שאתה יכול לעשות כל מה שאתה יכול לעשות. וזה מראה שאתה לא באמת רוצה את זה. אז זהו. ואם אתה לא באמת רוצה את זה, אם אתה תכיר בכך שאתה לא באמת רוצה את זה, אז אתה לא תסבול מזה. זהו. זהו, עכשיו, הכלי היפה לבדוק את זה, לשאול אותך, למה אתה עושה את הדבר הזה? ואם יש לך... אצלי לבדוק מה? מה לבדוק? כן, זה לבדוק. זה לבדוק אם אתה רוצה משהו ב-100% או לא. זה ברור, זה ברור. לא, זה לא כזה, זה כלי חשוב. כשאתה שואל אותך למה, יש לך תשובה לזה. אני מחדד יותר מזה. אם היית רוצה משהו ב-100%, לא היית יכול לדמיין שאין לך אותו, אז לא היית רוצה אותו. אני רוצה לתת יותר מזה. אבל אני בא להגיד, המסר הוא פשוט. אתה רוצה להשיג מטרה? תעשה את מה שאתה כן יכול. תעשה את מה שאתה כן יכול, זה בעצם סוג של הצהרת כוונות. זה יגרום לך לרצות יותר ויותר ויותר ויותר, עד שאו תהיה מסעושת, ואז תקבל, אתה בקיצור מקבל כפי כמה שאתה רוצה. אתה מקבל כפי כמה שאתה רוצה. נכון שזה לופים, זאת אומרת, בוא נחזור להתחלה. בהתחלה היה, איך אני יכול להיות מסודר? כדי להיות מסודר, אני צריך להיות מסודר בנושא אחר. תשובה. נכון שאין לך בחירה אם להיות מסודר או לא נכון, אבל לפעמים יש לך רגעים של בחירה. ותבדוק מה קורה לך בהם, האם בהם אתה מנסה לעשות את ה-100% שלך או לא. אם כן, 100% בסוף תקבל מה שאתה רוצה. ואם לא, סימן שלא רוצה. ואם לא, סימן שזה לא באמת חשוב לך, אל תתלונן על זה כל כך. אבל יכול להיות שזה סימן שאתה שקוע באיזה אמונה שאני ככה ו... אני הסברתי לך משהו פשוט. מה, רגע, עוד פעם שקוע באמונה. כאילו, אני כל הזמן חושבת, יש לי דוגמה, שאני מפחדת לדבר בקהל, מפחדת לדבר בקהל. ושנים. איך את באה? איך יש לך אומץ עכשיו לדבר? כי יש פה מעט אנשים, אין לי מיקרופון. רוצה מיקרופון? מי מחליט מה כמות האנשים? לא יודעת, אני אתן לך דוגמה. האם קרה לפעמים שיש לך הזדמנות לדבר בפני קהל? אז הייתה לי, אז תקשיב, אז שנים שלא עשיתי את זה, ואז ממש לפני שבועיים היה כנס עצום, עם איזה 150, 200 נראה לי 50 איש, בקהל. מה, כל כך הרבה אנשים? כן, זה נזירה בודהיסטית. סוף הדרך, לא? והעבירו מיקרופון לשאלות, ומצאתי את עצמי, ממש מצאתי את עצמי, אמרו, תביאו, כי הייתה לי שאלה שהיה לי ממש חשוב לשאול כנראה. והחוויה הזאת היא כאילו פירקה לי את ה... נמצא לי קצת במושג הזה שלי לגבי עצמי שאת לא מדברת לפני קהל. שאני החלתי בו... מה את באה לומר בזה? אני באה לומר שמה שאתה מדבר על הבריק הזה, הקטן שהמציאות כאילו נותן לך ובדרכה אתה מוכיח כמה אתה באמת רוצה ואז היא תיתן לך עוד, שזה כאילו נשמע קצת כמו אגדה. הרבה קטן לי לחשוב על זה במושגים, כי אני לא יכולה לחשוב שמציאות רוצה, או מציאות בודקת, או מציאות מוכיחה, ואז נותנת לי, כי הוכחתי את עצמי, כי מה זה מציאות יש לרצון משלה שהיא עושה משהו? אני אסביר לך.
זה המציאות, תביני, כל מה שאני אומר לך, מעוגן במציאות. תביני משהו פשוט, והכל כפוף למה שהמציאות רוצה, תביני משהו פשוט. מה שאני אומר לך זה מדע מדויק, ברמה התודעתית שלך, את לא יכולה, מצד החוק, מצד מי שאת, אז בי המציאות יכולה לעשות מה שהיא רוצה, היא לא מעניינת בכלל. לא עושה בכלל. המציאות לא עושה בכלל, לא יודעת, טוב, יש כיסא וזהו, בסדר? היא לא, אז אף אחד לא עושה, יש וזהו, אין בה מה שאת רוצה. מצד, מצד התודעה שלך, אם את מספיק רוצה משהו, את לא יכולה להיות קיימת בלעדיו. זה הרעיון. זה החוק. זה ככה זה עובד. זה ככה זה עובד. תבדקי את זה, תראי. רצון... אם אתה רוצה את הכל, פירושו, אתה מחובר על הפירושו, אתה לא חסר, אתה לא חסר את הדבר, אז אתה מחובר להכל, אז אתה כבר לא קיים, בעיקרון. הרעיון הוא פשוט, ככל שאתה יותר רוצה משהו, בשביל זה יש את הספר הזה, ששם זה מוסבר הדברים בעומק. לא אבל... צריכה לקרוא אותו. לא כנראה, את לא מספיק רוצה. לא כנראה, לא מספיק רוצה. למה לא מספיק רוצה? את השאלות אחרות. כל הנושאים האלה, כל הנושאים האלה, יש אותם גם בווידאוים. את יכולה, יש באתר וידאוים מהספר, שהסברנו כבר איך להטיל וטו על אלוהים, ולמה אין דבר עומד בפני הרצון, ומי אמר, ואיך אמר, כל ההסברים. אני גם מתנדב. הנה, פה יש פה מתנדב שלנו. מה שאני יכול. מה שיכול. כלל עם הסטניות, מתנדב על מה שאני יכול. מתנדב עד אל ברבן מוגבל בעם. אני מסביר אותך, זה לא מיסטיקה. זה לא מיסטיקה, למרות שבסופו של דבר, הכל פה זה מיסטיקה. זה שיש שולחן, זה תופעה מאוד מיסטית. איך מכלום נהיה משהו. זה מאוד מוזר, אבל הנה, מכלום נהיה משהו. עובדה, הנה, משהו מכלום. עכשיו, אבל אני אומר משהו אחר. ויש כאלה שמורחים למיסטיקה, כי אין להם את המיסטיקה האמיתית. אם היית משוחרר לגמרי, ולא לך שום ולא היית מחויב לשכל, לא היית צריך לברוח למיסטיקה כדי להסביר שהשכל לא נכון. אתה בורח למיסטיקה, כי אתה רוצה את השחרור מהגבולות של הפיזיקה. אבל אם היית מבין שגם הפיזיקה היא מיסטית, לא היית צריך את המיסטיקה. כל התפיסה המיסטית היא עוברת דרך השכל, אז מה עשינו בזה? לא משנה, גם נכון. גם נכון. הוא אומר, מה זה משנה אם אתה במיסטיקה או בפיזיקה? בסופו של דבר אתה בשכל. גם נכון. עכשיו, מה שאני בא לומר, אני בא לומר, יש פה דברים רציניים. התודעה, כשהיא רוצה, היא מקבלת. זה חוק. כי הרצון, הוא, זה שאת לא רוצה מספיק משהו, זה מה שגורם לך להיות קיימת. זה שאת לא רוצה להיות עכשיו בסין, זה מה שגורם לך להיות בסין. כי אם היית כל כולך רוצה להיות בסין, לא היית מסוגלת לשאת את האופציה שאת לא בסין, אז היית עכשיו חובה שאת בסין. מצד התודעה שלך, חזבי אותך מהמציאות, המציאות לא מעניין בכלל. מבינה מה אני מתכוון?